שלום, קוראים לי יובל. היום אנחנו נכין קנגורו. לוקחים כתום. לוקחים חצי בינוני. עושים עיגול. חלק. עכשיו עושים ממנו טיפה כזאת. כזאת. ככה. לוקחים שחור קטן. עושים עיגול אחד ועוד עיגול אחד. ועושים עוד עיגול אחד יותר גדול. את העיגולים הקטנים מדביקים. את העיגול הגדול משאירים ככה. לא מדביקים. משאירים ככה. עכשיו לוקחים מעט כתום. כמות כזאת של כתום. לוקחים קצת וקצת, עושים עיגול. ואז עושים מין טיפה כזאת. שתי טיפות קטנות. מורחים קצת. ככה זה נראה. עכשיו לוקחים חתיכה כזאת גדולה, עושים ממנה עיגול, כזה. עכשיו עושים ממנו אליפסה, ואז עושים קו קטן כזה מתוך האליפסה יוצא, מניחים ככה. עכשיו מביאים את הראש, שמים פה, מדביקים, ככה. עכשיו לוקחים את הכתוב, עושים שתי עיגולים. עכשיו עושים מהם קווים. קו אחד מקפלים, עושים ומוחצים את החצי השני, לא. ועוד אחד. מקפלים, מוחצים, ככה. לוקחים את הקנגורו, מדביקים. הנה ככה. עכשיו לוקחים את הכתום, כזאתי חתיכה. עושים עיגול, כזאתי. עושים עיגול. עושים ככה. מדביקים. לוקחים את זה, חתיכה. עושים שתי עיגולים. עושים ארוך. מקפלים. למעוך. להדביק. אתם רואים? אבל עוד לא סיימנו. חסר רק משהו אחד. לוקחים חתיכה כזאת. עושים עיגול. מורחים. ככה.
שמים על השולחן, לא חייב על השולחן, לא רצוי. עושים ככה. ומדביקים פה. ואת הזנב, רק תראו, עושים ככה. והנה, קנגורו. סיימנו.